פסח פה בקיבוץ היה חוויה יוצאת מן הכלל. המקום הזה, השחור והמרוסק שאתם רואים עכשיו, היה מקושט בפרחים, בסמלי החג, בשולחנות ארוחים, בכל סמלי החג. חדר האוכל בניר עוז היה עד לפני חצי שנה המקום בו תושבי הקיבוץ מבלים יחד. צחוק של ילדים התחלף בשקט מצמרר. עולות צהלה של ילדים, צעירים פעילים, אירועים קהילתיים, מפגשי חג ביחד מילאו את המקום שברגע אחד הפך לגיהנום. בשביל אוקטובר לקחו פה לא רק את האנשים או החטופים, לקחו פה בעצם את הנשמה של המקום הזה, כי הפסח סימן את חג החירות מבחינתנו, ולקחו פה את החירות. הפיר וסימני הירי בחלונות ממחישים את הערס הגדול. איך רואים את מה שקרה כאן, שמתחילים להסתובב בין הבתים, נכנסים. אתם רואים פה מאחורי את המטבח ששרוף. רואים את הבתים המנופצים, השרופים, שחמסו אותם ושדדו אותם. בכל שנה הייתה מתקיימת כאן ארוחת סדר חגיגית וגדולה. היום הם מקיימים כאן סדר פסח חסר. חדר האוכל שבימים טובים המה באנשים, ישובים יחדיו לארוחה ביום חול ובחג. כאן היה אמור להתנהל אל הסדר הקיבוצי, כשבחוץ הדשא הירוק ביפפה, והכל כל כך מתעתע. היופי והערס שוכנים זה ליד זה. כך אני מרגישה. הודיה על הילדים והנכדים ששרדו, לצד העצב והכאב על הנרצחים, החברים שלי, החברים של ילדיי, בני בכורי. היום הם הגיעו יחד לראשונה לחדר האוכל הזה, שעד לא מזמן היה המקום השמח ביותר, בתקווה גדולה ואמונה שחג הפסח הזה יביא איתו חירות והם יזכו לראות שוב את יקיריהם. המקום כמקום, כשהעסק ייגמר, אני מאמין שחלק מקטן מאנשים יחזור, ואני מקווה שיצטרפו אליהם אנשים ברוח הקיבוץ, ותקום קהילה, ואולי באמת יעשו חגים שכל מיני לוויינים יבואו הנה, מהאנשים שהיו פעם בקיבוץ יבואו ויהיו ויחגגו. אני מאמין שהילדים שיוולדו פה, נגיד עוד 15 שנים, אז יהיה להם, אני מקווה, מקום שקט, והם יוכלו לספר לבנים שלהם שבאמת היה אירוע בשביל לאוקטובר לפני הרבה שנים, והוא היה ככה, ולהראות תמונות. לחזור למה שהיה לפני זה אי אפשר לחזור פה, זה כל הקהילה פה פרועה. חזים בתקווה, כי אחרת לא היינו יכולים להמשיך, כן? אבל אני אגיד לך שאני חשבתי שחג פסח יהיה בלי חיים, בחיים לא. אני חושב שכן אפשר לצמוח פה מתישהו בעתידה. רחוק, עדיין לא ברור איך זה קורה, מתי זה קורה, ובטח שלא לפני שחטופים חוזרים לפה.